טבלה מעניינת גם שקשורה לפורים שהשנה, ידוע כתוב שהשנה ראינו הרבה רמזים מאוד מסוגלת לגאולה, כל ההתפתחויות, רואים שדברים באמת קורים בצורות מאוד לא הגיוניות, שמראות שכן יש פוטנציאל גדול לתשובה. כן, חיפשנו את הפגישה הטובה של פורים, אתם רואים פה את פורים מופיע, פורים, והשנה בצו שיניין ג' בעצם מופיע בספר אחד רק, והמעניין שמיד התנאי לשמור מסותה בתורתי, תשובה וגם משיחים. כלומר, כשיהיה לנו את התנאים האלה, משיחים, תשובה, לשמור את המצוות, אז הנה יש לנו באמת כבר סיכויים למשיחים, וכתוב פה משה אליהו, משה אליהו, גדול שעל פי המסורת הם יבואו, והמעניין ביותר שפורים עלו עניין של מחיית המלך, וכתוב בספרים שבעצם פורים יש את הסגולות האלה, כל פורים ופורים, כי אולי מחיית המלך לא בצורה פיזית, אבל בצורה רוחנית, כלומר המלך זה הכוח הרע שיוצר ספקות בלבות, ספקות של אמונה, והנה זו המלחמה, לסלק את הספקות, לחזק את האמונה, ועל ידי זה לעשות תשובה כראוי, ואז לזכות באמת, לגאולה וביאת משיחים, אולי משיח בן יוסף ומשיח בן דוד, כל אלה מופיעים פה בטבלה.